ארתחשסט מלך מלכיה לעזרא כהנא, ספר דתדי אלה שמיה גמיר וכענת. מיני סמטעם די כל מתנדב במלכותי מן עמה ישראל וכהנוהי, ולוויה למחך לירושלם עמך יהך. כל קובל די מן קודם מלכה ושבעת יעתוהי, שליח לבקרה על יהוד ולירושלם בדת אלהך די וידך. ולהבלה כסף ודהב די מלכה ויעתוהי, התנדבו לאלה ישראל די וירושלם משכנה. וכל כסף ודהב די תהשכח בכל מדינת בבל עם התנדבות עמה וכהניה, מתנדבין לבית אלה ההום די וירושלם. כל קובל דנה אספרנה תקנה בחספה דנה תורין דכרין אמרין ומנחתהון ונזקהון, ותקרב המו על מטבחה די בית אלה החום די וירושלם. ומה די עלך ועל איכך? יתב בשאר כספה ודהבה למעבד, כרעות אלה החום תעבדון. ומנה ידי מתייהבין לך לפולחם בית אלהך, השלם קודם אלה ירושלם. ושאר חשחות בית אלהך די יפל לך למנתם, תנתן מן בית גנזה מלכה. ומיני אנא ארתחשסט מלכה, סמטעם לכל גזבריה די בעבר נהרה, די כל די ישאלה נכון עזרא כהנא, ספר דתה די אלה שמיה, אספרנה יתעביד. עד כסף קקרין מאה, ועד חנתין קורין מאה, ועד חמר בתין מאה, ועד בתין משח מאה, ומלח די לכתב. כל די מן טעם אלה שמיה יתעבד עד רזדה לבית אלה שמיה, די למה להווה כצף על מלכות מלכה ובנוהי. ולחום מהודעין די כל כהניה ולוויה, זמריה, תרעיה, נתיניה ופלחי בית אלה דנה מן דה, ולא והלך לה שליט למרמה עליהם. ואמת עזרה כחוכמת אלהך די וידך, מני שפטין ודיינין די להבון דיינין, לכל עמה די בעבר נהרה, לכל ידעי דתי אלהך, ודי לא ידע תהודעון. וכל די לה להווה עבד דתה די אלהך ודתה די מלכה אספרנה, דינה להווה מתעבד מיני, הן למות, הן לשרושי, הן לענש נכסין ולאסורין.